עשורה, אוקיי. לא, על מיליון שנה לתקליט ועשור ליום התקליט, שמציינים מדי שנה. אנחנו מוציאה תקליטים ומחכים בבינים. לא. לא, אבל... אין טעם, זאת אומרת. יש להם, יש להם, יש פטיפונים. אתה אספן תקליטים, נכון? יכול להיות שאני אעשה את זה. למה לא צריכה אמרתי לא מוציאים? בעיה, כסף, כסף. מה, זה עולה הרבה יותר כסף להוציא? כן. בטח. כן. בטח. אז מה הבאת לנו פה איזה... טוב, הבאתי כל מיני דברים. הנה תקליט שדרים של אריק איינשטיין. פועה. סוס עץ. ככה שולחים קומוניקטים. נוי, נכון לכם שולחים היום מלינקטון וכל זה? כן. גם אני אשכרה שולחים תקליט לרדיו. הדביקו על התקליט. כן, באיזה שנה? זה שנת 76. וזה המקורי. כן, זה... ציפור היקרה, אנא שדרי. זהו שיר מתוך סוס עץ. אנא שדרי. אנא. בחיכובו של שמואל קראוס, שכתב את המוזיקה. יש מקום לדחוף כסף ככה במעטפות ושעות לא זמנים. אוקיי. היום אתה מנגן את זה בתקליטים ברדיו, או שהתברן את זה, הכל מחשב? לא, לגמרי, MP3. אגב, ב-88 FM הם משמיעים מחר יום יום תקליט, אשכרה משמיעים תקליטים כל היום רק מפטיפון. רק מפטיפון. איזה עוד תקליטים אתה יכול לראות? כן, זה הביטלס, מהדורה ישראלית. תראה לה מצלמה, בשם, כן. כמה הוא שווה נוער בשוק המשוגעים לדבר? שוק המשוגעים זה שווה 1,500-2,000 שקל. אחד. כן, כי זה מהדורה הראשונה שיצאה בארץ עם עטיפה כזאת, ומהדורה ישראלית שבה אתה רואה אותם עם מבוגרים, כזה קריקטורה כזאת. ומאיפה אתה... רוכש ואוסף, או שאתה... חלק אני רוכש, חלק... תמיד תמיד קצת לנו. תשמור עליו. כן, להיזהר. למשל, חלק אני אוסף, חלק אני מקבל, הנה, אלה למשל קיבלתי. זה קניתי למשל, רולינג סטונס, תקליט הראשון. ופעם היו עושים גם גימיקים. תקליטים צבאיים. זה יותר גימיק לה. זה חזק? כן, נכון. זהו, כי אם כבר מוציאים תקליטים, אז עכשיו כבר מוציאים את התקליטים עם קטע. אז אנחנו מוציאים... זה הכל טרנדי נטו. אז מה התקליט האחרון שהפסקת להוציא בוויניל, או שהדיסק הרגע? זה היה זה נדיר. זה היה נדיר? זה היה נדיר שלך עדיין? שלך בשוק האספני. אז אני באמת? וכמה? וגם אתה מבטא אישר לי? מוצאים אותו. מה, מוצאים אותו? כן, קשה למצוא אותו. אבל נשאל את השאלה, אם אנחנו הולכים לשאלה אפילו רחבה יותר מהתקליטים, האם עוד יש טעם באלבומים? נוי, בתחום של הפופ, ושאנשים, אנחנו יודעים, הסטטיק ובנט, שאפילו עוד לא הוציאו אלבום, ורק מהשירים האלה שיוצאים לרדיו הם כבר... כן, אבל זה אולי בז'אנר הפופ, האמת שנוצר איזה משהו מדהים עם כל אתרי הסטרימינג, עם אפל מיוזיק וספוטיפיי, נגיד יצא השבוע האלבום הכי מדובר בעולם של קנדריק למאר, אז את נכנסת לצ'ארט באייטיונס. אתה פחות התרשמת, קראתי. כן, אחלה אלבום, אבל את רואה באמת בכל העשרה מקומות ראשונים באמת את השירים שלו, ואז אתה קודם שאנשים אשכרה מקשיבים לכל השירים. אנשים קונים שירים, לא תקליטים. לא, אבל נוצר משהו הפוך, הם קונים שירים, אבל בסופו של דבר הם כן נחשפים, הם רוצים לשמוע עוד שיר של אמן ועוד שיר של אמן. אני חושב שמה שהכי מצחיק נגיד עם הוויינלים, שזה באמת הבחירות עלו בטירוף בשנים האחרונות, אבל גילו, עשו בדיקה, וגילו שרק 40% מהאנשים שרוכשים אותם באמת מאזינים להם בפטיפון. אלא מה פשוט כן, מקבל את ה-MP3. אני למשל קניתי וייניל של קנדריק למאר, אני רוצה למכור אותו אחרי זה. אבל קניתי אותו עם חולצה ועם דיסק, ואתה מקבל גם קוד הורדה. יצא לי משהו כמו $60, והתקליט היה באדום עם הגימיק הזה. ואני לא יודע אם אני אכניס אותו לפטיפון אצלי, אבל אני אקשיב לו ב-MP3. אז קורין, את עכשיו מוציאה אלבום, לא רק אלבום שלם, ואת פונה לקהל שלך, ואת אומרת, הנה, אתם אוהבים אותי, בואו נעשה את זה ישירות, לא צריך תיווך. כן, זה פשוט נראה לי המצאה של התקופה האחרונה. כן, זה פשוט עוקף את כל הבעיות שהיו לנו, האומנים, להוציא מוזיקה. כאילו, אין הרבה חנויות למוזיקה, ואין איפה לקנות דיסקים, ועכשיו פשוט מי שאוהב אותך, קונה ממך את הדיסק. ועוד מראש, הוא קונה כבר. ומראש, וזו הרגשה, אנשים פשוט כל כך שמחים להשתתף בזה. כמה יש וכמה צריכה? יש כבר 85%, יש לנו עוד 15%, ועוד 15 יום. זה תקליט שיש בו שירים של... שירים רגילים, כאילו, שירים. תקליט של יונתן גפן, מאיר גולדברג. כן, כן, שירים פשוט רגילים, זה לא קהלת. פעם לאף קהלת בפרט. כן. אוקיי, אתם יודעים שירים, כן, שיר מקהלת שרוצית לשיר. אבל נגיד שמה לחפש קורין הלל בהדסטארט, ואפשר יהיה למצוא ולתמוך בך ולקבל את ה...